תפרגנו לפחות לחמישה אנשים שנמצאים בחיים שלכם, שאתם מכירים ושאתם רוצים להוקיר להם טובה. שלום לכולם, אני יצאתי במסע מסוים שצריך להחמיא לחמישה אנשים, לבחור חמישה אנשים שאתם יכולים לשלוח איזו הודעה, להתקשר, להגיד איזה פרגון שאתם חושבים עליהם, אכפת לכם מהם ואתם מעריכים אותם. כולם רוצים פרגון. מי לא היה רוצה לקבל פרגון? וכזה כיף. זה עושה הרגשה כזה טוב על הלב לבן אדם לקבל פרגון. אז למה לא? וזה כל כך פשוט לתת לבן אדם, זה לא עולה כסף, זה לא עולה שום דבר. זה פשוט לשלוח הודעה או להתקשר לבן אדם, אני מעריך אותך או אותך. ובואו אני אגלה לכם סוד, שאנשים לא יודעים, אפשר גם לפרגן לאישה. אפשר לפרגן לה, להגיד איזו מילה טובה, להתקשר אליה באמצע היום, אני פשוט חשבתי עלייך. אז ואתה יודע, אנשים חושבים שצריך לחכות אחרי יום הפטירה של בן אדם שיכתבו להם ושיגידו בהספד איזה בן אדם מגניב ואיזה בן אדם מיוחד ואיזה בעל חסד. לא, אפשר גם להגיד לבן אדם בפנים בעוד הם חיים כמה מיוחדים הם וכמה הם חשובים לעולם ובפרט לכם. אנחנו יוצאים בהגרלה, כל מי שישלח לחמישה אנשים פרגון, שישלח לי שהוא עשה את המשימה והוא נכנס להגרלה והוא יכול לזכות במשהו שווה ערך. אז בואו תעשו, מה אתם יכולים להפסיד? הדבר היחיד שאתם יכולים להפסיד זה בן אדם שאומר, תגיד לי, שתית קצת יין או משהו? אבל זה בסדר, זה אתה יכול להגיד להם שאני אמרתי לכם לעשות את זה. אני אשמח מאוד מי שיכול להיכנס לקבוצה, ואני רוצה לשלוח שם דברים מאוד מעניינים מדי פעם, וגם לעשות כל מיני פרויקטים כאלו שאנשים יכולים לזכות בפרסים יקרי ערך, באמת יקרי ערך, וזה שווה, שווה מאוד להיכנס לעקוב. בסטטוס לא תמיד אני מעלה כל סרטון או כל דבר, גם בקבוצה בזמן האחרון אני נעדרתי, אבל חזרתי קצת לזה, וזה הזמן שאתם יכולים להיכנס לקבוצה ולהשתתף, ובעצם גם דרך הסטטוס אתם יכולים, אבל לא תמיד תקבלו את כל העדכונים, אז זה שווה מאוד להיכנס ולעקוב, ואתם יכולים לשלוח לאנשים שלא קשורים, שלא יודעים. תמיד אפשר להגדיל את הצפיות, את האנשים, להנות, לחזק ולגדול ביחד, ולשם זה אנחנו פה בעולם הזה, לעזור אחד לשני, לאהוב אחד לשני. אני אוהב אתכם מאוד, מוישי לנצמן, באהבה רבה. אני גם מחמיא לחמש אנשים על מעשה טוב שהם עשו. יש רק נשאר דבר אחד, כן, לעשות את זה. חמישה אנשים, וזה לא בקשה הרבה. פשוט לתת לבן אדם מחמאה, משהו על זה שאתם מעריכים, משהו שאתם אוהבים בהם, ומי שעושה את זה הוא פשוט מלך. וזה בחסות פרזן, שירות אדיבות מקצועיות, ושווה לכולם להגיע, יש להם ממש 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 תצוגה יפה והם עושים עבודה נפלאה. תודה רבה לכם על השיתוף פעולה.